יפה. את רואה? כשזה מתחיל פה את יודעת שזה עובד. בסדר? אנחנו היום. תראה לכם משהו? לא. כפי שאתם שואלים, עכשיו אתם נמנו. אל תיפול לי באמצע הסרטון. אתה רואה שאני... אתם מחכים. קודם אני אבן קודם אני אריב את זה. ועכשיו את זה. אנחנו עכשיו מנקים את האיפור. עכשיו אני נועלת. אתם זוכרים את הטלפון הכי טוב. לא, שלחנו משהו. מה צריכים? אתם זוכרים פה שחצי דקה. אם שאני מסיימת חצי דקה, אני המנצחת. אם שאני לא סיימתי, אתם המנצחים, ואני לא יכולה להראה משהו. אוקיי, המנצחים ושתיים. קהל של המרכז פה, 1, 2, 3, 4, 5. לא, הביא לי בומבום. נכתב, שתראה אותי. ארבעתי. ולחמר לספור עד 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. המרכז לספור 1, 2, 3. אני מקבל נקודה, אתם נקטרתם. נשאר לי עוד 2. נשאר עוד 3. מה? יש! הייתם רק ב2 ניצחתי. אתם לא מאמינים, אבל לא משנה, אני בטח לכם קונים 3. אתם נקודה וגם אני. אנחנו עכשיו נתחיל עם נקודים. מה אתם רוצים? בואו נמשיך. יש מגיע לכם. אני מבטלת לכם את הנקודה. יש. ומה זה אומר? כן. שוב ויתרתי לכם. זה ממש. הנה. זה מאוד. אנחנו שנינו צריכים לעשות ככה. המראה בין 7 אמרה לספור עד 7. 1, 2, 3, 4, 5. בגלל שזה היצא.
לי 6. יש. אתם יודעים מה? בסיבוב הבא יהיה כיף. אנחנו נעשה אתגר מאוד חשוב. נתפגש בסרטון הבא ביוטיוב.